איך להוריד משחקים מהאפסטור. קודם כל נכנסים לאפסטור. למי שיש אייפוד צריכים אינטרנט. סתם משחק, יש לי את המשחק הזה, אז לא יעבוד. הנה זה, למשל. כל המשחקים, כל מלא זה, אולי זה לא יעבוד לי למשחק הזה. סתם משחק. הנה, זה כלום. צריכים לרשום את הסיסמה. שנייה, אני לא יכול לרשום ככה.